מזמור כ"ז לדוד. אדוני אורי וישעי, ממי אירא? אדוני מעוז חיי, ממי אפחד? בקרוב עלי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי, המה חשלו ונפלו. אם תחנה עלי מחנה, לא יירא לבי. אם תקום עלי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני, ולבקר בהיכלו. כי יצפנני בסוכו, ביום רעה יסתירני בסתר אהלו. בצור ירוממני, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי, ואזבחה באהלו זבחי תרועה, אשירה ואזמרה לאדוני. שמע אדוני קולי אקרא, וחונני וענני. לך אמר ליבי בקשו פני, את פניך אדוני אבקש. אל תסתר פניך ממני, אל תטבעף עבדך, עזרתי היית. אל תתשני ואל תעזבני, אלוהי ישעי. כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני. הורני אדוני דרכך, ונחני באורח מישור למען שוררי. אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר ופיח חמס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קווה אל אדוני חזק ויאמץ לבך, וקווה אל אדוני.